סיפור כזה לא רואים כל יום. אם לתינוקת, רק בת 5 חודשים, איבדה הבוקר את ביתה בתחנת הרכבת בבנימינה. מנהל תחנת הרכבת אילן שומע צעקות מרציף מספר 3, ממנו יוצאות בעיקר רכבות פרבריות לכיוון דרום. הוא רץ למקום ואז מתברר כי האם העלתה את העגלה לרכבת שכבר חונה ברציף ועוד רגע תצא לדרך. היא יורדת ממנה ממש לכמה שניות כדי לטפל באחיה הגדול של התינוקת ולהעלות אותו גם. הוא נשאר על הרציף, אבל הדלתות נסגרות. שמענו צעקות ברציף, והבנו את מהות האירוע, הבנו שתינוקת בת 5 חודשים שרה בעגלה, והאימא בחוץ. צועקת זה בהיסטריה ובלחץ. מה עושים במצב כזה? קודם כל יוצרים קשר עם פקח הרכבת שנמצא ברשת החירום של כל הצוותים באזור. הפקח איתר מיד את העגלה שכאמור נשארה לבדה ונשאר איתה עד להגעתה לתחנת חדרה, שם העביר את התינוקת לחזקת מנהל התחנה במקום. כוח עיניים על הילדים, לא לעזוב אותם לשנייה, כמו שהפרסומת מדברת על בריכות שחייה, ככה לדבר על גישה ברכבת. אני רוצה לבקש, במיוחד מההורים, להקדיש כמה דקות בבית, לפני שמגיעים לתחנת רכבת, להיות קרובים להורים ברציף, חופש גדול, יש עומסים רציניים בתחנות הרכבת בכלל, חשוב שזה יבוא כבר מהבית. הפעם הכל נגמר טוב ויפה, אבל ברכבת מדגישים, במיוחד בימי החופש הגדול, לשים עין, ובעיקר על ילדים קטנים וגם תינוקות, כדי שדברים כאלה לא יקרו שוב.